אשלם מעצמי. אם לא, אם לא הפציעה האחרונה, הייתי באמת אפילו מסכנין. חוזר ו... מראה לכולם שבאמת מגיע לי סוף יותר טוב. יצא לך להגיד כבר מאז בכל אני טלב טוואטחה פרשתי מכדורגל? לא. זה קשה להגיד. כדורגל זה דבר גדול. נהיה איתו עד סוף החיים שלי, עד הרגע האחרון. לטלב טוואטחה עדיין קשה להקל את הפרישה. בגיל 32, גיל שלא מעט מחבריו נמצאים בשיא הקריירה שלהם, הוא נאלץ להיכנע לפציעות ולתלות סופית את הנעליים. בשלוש שנים האחרונות היה לי פציעה קשה של הגיד במכבי חיפה. השפה, וקשה לנו לדבר, אז נוח לגרמנית, כאילו, אנחנו נוח לנו לדבר אנגלית. אף פעם לא הרגשנו כאילו שהיה אפליות. רגע השיא אותו טלב ייקח לכל חייו, היה השחייה בגביע הגרמני עם איינטראכט פרנקפורט, במדעי השיחק שלוש עונות. ללכת ללחוץ יד שם לנשיא בגרמניה, ואם אתה... גביע הגרמני, את ההרגשה, שחקני ביירן, כל השמות הגדולות, רובן, ריברי, לבנדובסקי, יאגו אלקנטרה, נויר, עושים לך ידיים, ככה, צחקתי אתכם. טוואטחה נחשב לשחקן הכי גדול שיצא מכפר ג'אסר א-זרקא, שנחשב לעני בישראל, שם הפשיעה לא מפסיקה לרגע. דרך הכדורגל, דרך הספורט, אנחנו נפחית את זה במגזר, אני מקווה שבשנים הבאות נדע הרבה דברים יותר חיובים ונשמע דברים יותר חיובים אצלנו במגזר הערבי, במיוחד מג'אסר. לקחתי אתגר על עצמי שטלב חייב להגיע לקבוצת הבוגרים של מכבי חיפה. כן, ויתרת על הרבה דברים, זה החברים, זה את המשפחה. אני עם טלב, כן. פעם בקריית שמונה, פעם בבאר שבע, פעם בירושלים, פעם בעכו. באתי מהמקום הכי נמוך. לא גדלתי בסביון ולא בהרצליה ולא בתל אביב. כל שחקן ישראלי שיגדל במקום שאני גדלתי, יהיה לו מאוד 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 קשה. להגיע לאן שאני הגעתי. לא מחכה שמישהו שיעריך אותי. אני משלם עם עצמי, מעריך את עצמי מאוד.
כיום טלב מתמקד בבני משפחתו ובעיקר בבנו חסן, שהובחן על הרצף ולראשונה נחשף בעיני המצלמות. הוא, איך אומרים, הברקה של הבית. תמיד שמח, תמיד עושה לנו אווירה טובה. צריכים להיות גאים בילדים כאלה. אלוהים נותן ילדים כאלה לאנשים, אני מאמין ככה, לאנשים טובים, לאנשים ש... באמת יכולים לעזור לילדים כאלה. שתי הנעליים האלה באמת, תסתכל עליהם, מרגשות אותי. זה הזוג האחרון בגרמניה, גם שיחקתי איתם בנבחרת. וזה הזוג האחרון שעליתי עליו בסמי עופר. זה הזמן, נשים אותם ב... בארון ולהתרגש וכל פעם לראות אותם.